רק ליד השירותים. אוקיי. מסדרון איפה? חברים, אנחנו עושים טופ 10 במקביל פה לרמיזו. הבוקר אנחנו חיפשנו שם למחלה המסתורית שמונעת מעובדי הרכבת להגיע לעבודה. רב אלחי, אני מבקשת ממך. עידו איידן, אם הם חייבים רופא אף אוזן קרון, שנו את בן מילו שיקחו וולטה טריין או תרופת מסילת חיים. יש לנו את לידור קונפינו עם קטרזיס, שרה קליינמן עם מחלת שיתוק מוחים, איתן ואטמחר עם קשיים במערכת העיכוב, צליל ברק עם פסי האטה מפותר, הדר קוממים לידיעת זימבור הנוסעים, מרסלו עם מחלת קביעות, חנן כהן עם רק אבות אכלו בוסר, ורן לויצקי עם רכבת השתעל. תודה רבה, לכמה? 1,200. 1,200 חברים שהיו איתנו היום בפייסבוק. אנחנו... מי דיברה איתנו עכשיו? נועה, היא נועה. אפרופו טקשן, ואנחנו... היא נשואה? היא מתחתנת עוד חודש. אה, רציתי להכיר לה... צדיק? אתה יכול עוד. הבוקר. אה, היא לא... לא, לא, לא. חבל, אני אספר לך עוד מעט.